הכנת תסריט? כן, ברור. אפשר להתחיל? בבקשה. Good morning וייטנאם! תמיד רציתי להגיד את זה. אולי יש לכם ביטוח רכב בהראל? ברור שיש לנו. אבל אין לכם ביטוח דירה בהראל? מבצעים בגוד נייט. לא תיקח? אני חייב לספר לכם על שנת 2021. היה אש. במה התמקדתם בלימודים? הצפנה קוונטית, רמות אנרגיה של אטומים? ברור רמות אנרגיה, מה? במיוחד הבחורים שהיו אצלהם היה... זה חזי. חזי שילם בסופר בכרטיס קשבק כלשהו וקיבל בחזרה... קיצ'ינג. הקשבק של ישראכרט מחזיר יותר קאצ'ינג. וייטנאם, here we come! וואו, אולי נספר להם מה בתפריט? מידת עשייה? אקסטרה לארג'. משפחה לבוחרים, אבל עבודה כן. אולג'ובס, אתר הדרושים הגדול בישראל. תגיד, נייר טואלט קנית? וואי, שכחתי, אחי. או שתשלמו על זה, או שתשלמו על זה בפייבוקס. קריאנוס, ספר לנו מה עוד בדרך. הפער האנרגטי הישיר הוא שאלקטרון יכול ליפול מפס ההולכה אל פס הערכיות תוך כדי שימור על הטנא שלו. כן. מעוניינת במבצע? מתדלקים 20 ליטר ומקבלים ריחן בניחוח לבנדר. אולי יש לכם ביטוח רכב בהראל? שלנו לא יהיה. אבל אין לכם ביטוח דירה או רכוש בהראל? אוי. אוי. אתה יכול להפעיל את הצ'קלקה? נו, איך הייתי? היית מעולה.